אני מסתובבת בפולין, ארץ זרה, אנשים זרים, אפילו מזג אוויר זר, קר כאן עד כאב. קרקוב, עיר של בתי כנסת מפוארים, ואנו צועדים בקור העז. חשים את העיר שהייתה תוססת חיים, חיים שלמים שנעלמו. בערב אנחנו בישיבת חכמי לובלין, רוקדות ושרות בהתרגשות ובשמחה עצומה. מחיות את המקום ממנו יצאה תורה לישראל. יום רביעי, אושוויץ. צועדים כשהשלג מבצבץ מכל מקום. קור אדיר חודר בעצמות. נכנסים למחנה. המדריך מראה לנו את ביתן 10. הביתן שבו מנגלה עורך ניסויים לתאומים. המחנה גדול, ענק, והדבר העוצמתי שם הוא מרחבי השמיים. שמיים פתוחים, מרחבים עצומים. כמה אנשים הביטו כלפי מעלה וזעקו לאלוקים. כמה אנשים בכו שנייה לפני שנשרפו. מלאי אמונה ותקווה, ואנו צועדים לעבר המשרפות. בקור העז, והולכים באותה הדרך. ואני מסתכלת ומדמיינת את נערה בת גילי מביטה לכיוון המשרפות וחושבת לעצמי. ככה היא ראתה את העשן ואת משפחתה עולה השמיימה. השמיים הכחולים והאדירים, שחורים ומפויחים. ושרנו והבטנו לשמיים. יום חמישי, יער הילדים. שקט, דממה, עצים בוכים. לפני שנים במקום השקט הזה היו קולות בכי של ילדים, תינוקות, תתה, מאמה, איפה אתם? והנאצים דוחפים לתוך בור ענק, ילדים חיים, המתחננים על נפשם, זועקים, הם רוצים לחיות, והבור מתמלא ומתמלא, והילדים קטנים כל כך, בני 3, 7, 10, תינוקות שאפילו לא הולכים. איש מהכפר הצמוד ליער הילדים סיפר כי כשעבר שם מספר ימים אחר כך, האדמה עדיין בערה וזזה, גסיסות אחרונות, ואני שם, חושבת על משפחתי שלי, על הוריי ואחיי, שזכינו לילדות, זכינו לשמחה, זכינו באהבה. אותם ילדים שוכבים בבור אחרי שנות מלחמה, אין ילדות, אין צחוק מתגלגל, יש פחד, כאב, געגוע, משחקי ילדים תלויים על האנדרטה. משחקים המסמלים את החסר, את החלל העצום, והשירה ברקע מעצימה את הרגש. ואנו יושבות בנבחי היער, בוכות וכותבות מכתב אישי לאבא ולאמא. מכתב תודה, מכתב סליחה, כשלכולנו תובנה אחת, על כמה יש להודות. יום שישי, מידנק. שלג יורד, כפור חודר. מידנק. שטחים עצומים, ואנו פוסעים וצועדים. על פי סיפורה של אלנה, ילדה כבת 12, הצועדת עם אמה, וקר לה, כמה קר לה. והיא מורידה את מעילה ונשארת עם סמלת דקיקה, כדי שלא יהיה לאלנה קר. כצאן לטבח יובל. צועדים לכיוון תאי הגזים, מבנים גדולים, והקירות עם כתמים כחולים אדירים. סימני שריטות על הקירות של אנשים שניסו להימלט על נפשם אך לשווא. קרימטוריום, המשרפות, פחד. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. כמה שנאה, כמה רוע, והבלתי נתפס והצמרמורות. איך אפשר, אלוקים, איך אפשר? בביתנים רואים את הדרגשים עליהם שכבו צפופים כל כך, רעבים כל כך, והנעליים במידות שונות, בצבעים,
של גברים, נשים וילדים, שהורידו את נעליהם אל הלא נודע, ובורות הירי והר האפר, שם שפכנו את אדמת ארץ ישראל על עפר הקורבנות, ואני שם מלאת שאלות, מלאת אמונה. שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך, יומם השמש לא יככה וירח, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. אמן. משיח תגיע במהרה בימינו. יום ראשון, לודג', בית הקברות היהודי. שורות של קברים, אל העבר הרחוק ושל יהודים בשואה. כמה כואב לראות קבר של ילד קטן בן 5, אשר נחנק בחיסול הגטו, והספיקו להביאו לקבורה. חלקה גדולה של נשים ללא מצבות, אלא רק שלטים עם תאריכי הפטירה בזמן השואה. ימים שלמים היו ברחובות עד אשר זכו לקבורה. לאחר מכן נסענו לתחנת השילוחים. לכאן הגיעו יהודי לודג' ומכאן פינו אותם למחנות. והנה לפנינו קרונות הרכבת. קרונות מסע, סגורים, חלונות קטנים המגודרים בגדרות תיל. אנו נכנסים, חשיכה, צפיפות, שקט. עוצמים עיניים, מתחברים בחשיכה. בראשי קולות זעקה של ילדים ותינוקות. צפוף, מחניק וחם. כמה פחד, ימים שלמים של מסע אל הלא נודע. ואני מדמיינת מי מנסה לברוח. עוקר קרשים, העיקר לצאת. נסתכל מסביב, איך הכל פה ירוק, והיער שותק בבושה. פה פזורות, אבנים, כמו נרות נשמה. זאת טרבלינקה עולה לחישה, כמו שדה שנחרש אחרי. קהילת תיקוצין, עיירה ציורית אותנטית. מטיילים ברחבי העיירה, מקום שקט ושלב. כשלפתע מגיעים הנאצים ולוקחים את כל אנשי העיירה, בין 800 ל1,000 איש, על ידי מסעיות לקבר אחים, לבורות ירי. שם, ביער לופחובה, בבורות, ירו בכולם. אדמה בוערת וזועקת, אנשים נאנקים וזועקים, כואבים, תינוקות בוכים, מנסים לצאת בכל הכוח. כפות ידיים מושטות, מבקשות את העזרה. להמשיך איתך את המסע. בצדים הפחים כאילו דותם אותם, מחפשים עוד קרבות שתעזור. בגימה קטנה של מים, בלמייה תביא להם את התקווה, הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים. אבל אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי, שלמסע הזה יהיה סוף טוב. המסע הסתיים, אך לא תם.